שלום, שלום שוב, ערב טוב לכם, ערב טוב גם לתמר אלמוג ומוטי גילת אשר על משפט נתניהו, למיכאל שמש, עקיבא נוביק וסולימאן מסוודה אשר על הפוליטיקה, סולימאן אשר על ההפגנות. נחזור עוד מעט לבית הנשיא ולמצעד המשלחות, וכאמור בחמש וחצי הצהרת נתניהו. אבל דבר דבר, נתחיל איתך תמר. תם יום הקרב המשפטי הראשון מיני רבים, יש לומר. האם אילן ישועה, מנכ״ל וואלה, חידש במשהו מעבר לחקירות שלו במשטרה שנחשפנו אליהן רבות וממשכות בשנה שנתיים האחרונות? דובי, לדעתי החידוש הוא בעצם הנוכחות שלו. כלומר, עצם העובדה שזאת עדות שניתנת בבית המשפט ולא עוד חקירות במשטרה או הודעות שמוצגות בלי ההקשר הרחב של העדות, אז זה החידוש הגדול. אני חושב שקצת מוקדם לסכם, כי בסופו של דבר נכון שעל הנייר הוא העיד משהו כמו 5 שעות, 4 שעות וחצי נטו, אבל חלק ניכר מהעדות היה בעצם ההצגה הראשונית, והקשר בינו לבין הזוג אלוביץ', וגם מה שבאמת ייצר את רוב הכותרות, ומיד נראה גם את הציטוטים, ההסבר שלו, התמונה שהוא מצייר, תמונה שלפיה יש לחץ, מכבש לחצים הוא מגדיר את זה, גם מצד הזוג אלוביץ', וגם מצד סביבת נתניהו אז, שהסיקור בעניינו של נתניהו ומשפחתו יהיה סיקור מאוד מסוים. תכף נצלול לציטוטים. שוב חזרה לגילוי הנאות, אני אחד העדים, לכן אני ענוע מאוד בזהירות, מה עקיבא? בין הכתבים האלה. אבל בוא נלך לנאום הפתיחה של התובעת בן ארי, שכולם ככה ציפו לראות במה מדובר. הנה ציטוט ראשון, מנסה ככה לתת פרופורציות למה שעומד על הפרק. התיק שנמצא היום בפני בית המשפט הוא תיק משמעותי, חמור, בתחום השחיתות השלטונית. נאשם מספר אחד הוא ראש ממשלת ישראל, שלפי כתב האישום עשה שימוש פסול בכוח השלטוני הרב שהופקד בידיו, כדי לדרוש ולהפיק טובות הנאה פסולות, לשם קידום ענייניו האישיים, וכן רצונו לשוב ולהיבחר. האם ההגנה מנסה גם היא לשאת איזה נאום פתיחה למשפט הזה? כן, אחרי שליאת בן ארי אומרת את הדברים האלה, ואם יהיה לנו רגע, נתייחס לעוד נקודה מאוד חשובה בדבריה, אומרת ההגנה, רגע, אנחנו רוצים להגיב. צפינו בבוקר שזה יכול לקרות, ובית המשפט אומר, ממש לא, אתם לא יכולים לעשות את זה. נאמר דובי, בהרבה מאוד משפטים גדולים, רחבי היקף, ראינו דברי פתיחה. כולל שליאת בן ארי, בתיק הולילנד. אף פעם אין תשובה של ההגנה בשלב הזה, ואומרת השופטת, ראש ההרכב רבקה פרידמן פלדמן, תראו, אתם ישבתם לאישום. אם היה פה חידוש, אם יש משהו חדש שאתם רוצים, אתם ההגנה, להתייחס אליו נקודתית, תתייחסו אליו נקודתית בהמשך. היא לא מתירה להם להגיב. בכל מקרה, אומרים בהגנה, שזה בעצם נוצר מצב מאוד לא תקין, כי היה פה נאום לאומה, והם לא מייצרים פה נרטיב שהם לא יכולים להשיב לו. כאמור, זה המצב. כאמור, אנחנו קופצים מקוטב לקוטב. זה היה בקוטב המשפטי. הכל יהיה פה בערבוביה, ויש קשר בין הדברים. סולימאן מסוודה אליך, מכיוון שכניסת הרשימה המשותפת בשעה 6 לבית הנשיא, היא רגע שכולם נושאים אליו עיניים. האם שם הם יהיו כמקשה אחת, או שמסתמן פיצול שם, ואכן יאיר לפיד יקבל חלק מקולות המשותפת? הם לא מגיעים כמקשה אחת, ויש הרבה דרמות בשעות האחרונות בתוך המשותפת, שמסתמן שאולי הם לא יבואו בכל אחד מול הנשיא. תראה, היום יוצאת הודעה מטעם חדש, שזאת מפלגתו של איימן עודה, המונה 3 חברי כנסת בתוך הרשימה המשותפת, ששם הם אומרים, אנחנו לא נמליץ על לפיד. ומה קורה שעה אחר כך? הם מורדים את הציוץ. ואז שני אנשים מתוך חדש, עאידה תומא סלימאן ועופר כסיף, אומרים אנחנו בשום פנים ואופן לא נמליץ על לפיד שילך עם בנט. אבל מי שותק? ראש התנועה, איימן עודה, הוא לא אומר שום דבר. עכשיו, מה קורה עכשיו? רק מתמטית להסביר, מיכאל, אם אתה יכול לעזור כאן. אם גדעון סער נותן את 6 המנדטים שלו, וטיבי נותן 2 שלו, יש ללפיד יותר ממליצים מנתניהו? 53. והטיעון של נתניהו, אנחנו נשמע את זה ב5.5, אין שום שיקולים ערכיים שצריך להכניס כאן, הכל מתמטי. לנתניהו יש בעצם 2 נימוקים מרכזיים, למה הוא צריך לקבל את המנדט. הראשון, זה כמובן מספר הממליצים שהוא מאמין שיהיה לו בסופו של דבר יותר, והשני זה מספר המנדטים. שנתניהו אומר, אני המפלגה גדולה, 30 מנדטים, אני זה שצריך לקבל את המנדט. זה לא ישתנה. אם
תקרה הדרמה הזאת שסולימן מדבר עליה עכשיו אצל הנשיא, מה שאומר שאחד הטיעונים המרכזיים שעליהם נתניהו עומד ביום הזה, שכפי שציינת, הוא אחד מהימים הגורליים בכהונתו כראש ממשלה, אחד הטיעונים המרכזיים פשוט הולך לו מתחת לרגליים, והוא יצטרך לנסות, ממש באור שיניו, לנסות להמשיך ולהעביר. מקסים לב ש... שנייה, עקיבא, אני אחזור אליך, סלימן. זו לא דילמת בנט, זו דילמת גדעון סער, ואולי מבחינתו הדילמה היא יותר פשוטה. הוא רצה להחליף את נתניהו, הוא רצה להביא לסיומו את שלטון נתניהו, או אם הוא ייתן את ששת המנדטים שלו ליאיר לפיד. הוא רצה לעשות את זה, אבל לא דרך יאיר לפיד, ובטח לא דרך המלצה על יאיר לפיד, שזה אקט שאתה רק מפסיד ממנו. הוא רק יכול להינזק מזה. כנראה שההמלצה ליאיר לפיד לא תביא להרכבת ממשלה בראשות לפיד, שר משוכנע, והוא המנוע מאחורי הטענה שרק בנט... כן, אבל לפיד יכול לשים את בנט כראשון ברוטציה. זה קלוש, ואני חושב שהסיכוי נמוך מאוד ששר ימליץ על לפיד. נתניהו יילחם בעוד 20 דקות בדיוק על זה, על המנדט. זה לא רק המנדט להיות ראשון, זה לא מי ראשון מי שני. נתניהו נלחם שלא יחטפו לו את הכנסת מהידיים. נתניהו שולט עכשיו בכנסת, הכנסת החל מהימים הקרובים תנועל על ידי ועדה. אם נתניהו יקבל את המנדט היום או מחר, הוועדה שמנהלת את הכנסת שייכת לו, ואז... באמצעות מיקי זוהר כמובן? איך לא? ואז אין חוקים נגדו, בכנסת. כלומר, גדעון סער יורה לעצמו ברגליים בנושא הזה. גדעון סער... כי מי שרצה להחליף את נתניהו... חכה, אם לא ימליץ על יאיר לפיד, אתה אומר. גדעון סער בוחר באיזו רגל של עצמו לראות. ברור שהוא יראה השאלה באיזו עוצמה. אוקיי, חזרה אליך. האם אנחנו יודעים מי יצביע איך, האם איימן עודה אכן ימליץ על יאיר לפיד? יש סימנים לעניין הזה? יש שיחות בשעות האחרונות. אני מבין גם שראשי הרשימה המשותפת, בל"ד, תע"ל, חד"ש, צריכים להיפגש בקרוב כדי להכריע. אוקיי, בל"ד בנושא הזה. להבנתי, איימן עודה לא כל כך אוהב את ההודעות הפומביות שיצאו מטעם חד"ש, אבל תראה איזה דבר מדהים. בחודשיים האחרונים אנחנו מדברים על ההכרעה של מפלגות הערביות, ההכרעה של מנסור עבאס, ופתאום ביום ההמלצות, ההכרעה של אחמד טיבי. אם אחמד טיבי ילך עם גדעון סער, אז... הוא יעשה בעיות מאוד גדולות לראש הממשלה בנימין נתניהו, והדרמה מלווה אותנו עד 8:15, נציגי רע"מ נכנסים... כי אם רע"מ יבואו ויכנסו וימליצו על בנימין נתניהו, יש לנו פה עוד רעידת אדמה מוחלטת. חזרה לקוטב השני אל המשפט, חברים מהצד המשפטי. בואו נראה ציטוט ראשון מעדותו של אילן ישועה, וכך, אם אפשר לבקש מהקונטרול, מדבר אילן ישועה על הבקשות התכופות שקיבל מכיוון בני הזוג אלוביץ'. קיבלתי הודעות משאול, איריס אלוביץ' וגורמי תיווך כמו זאב רובינשטיין, ניר חפץ, לפעמים במקביל יש דבר כזה וכזה, תעשה אותו, זה היה סיוט, הוא אומר, 90% מהבקשות מולאו, 10% נותרים, היו דברים שפשוט בלתי אפשר היה להעלות בכל השנים בתפקיד. הבקשות שקיבלתי מכל הפוליטיקאים האחרים גם יחד נכנסו אולי לשבוע של בקשות שקיבלתי מראש הממשלה ואשתו. מוטי, אותך אני רוצה לשאול, הרי אחד הטיעונים של נתניהו במהלך השנה שנתיים האחרונות, תמיד יש לחצים על עורכי עיתונים, ראשי הממשלה תמיד רוצים לקבל סיקור אוהד, אי אפשר להתווכח עם זה, זה ברור. האם... לא במקרה הביאו את העד הזה. האם אילן ישועה הצליח להוכיח את הרושם, או להמחיש את הרושם, שבמקרה שלו, במקרה הזה, זה היה שונה? תראה, אנחנו בפרומו של הפרומו. ביום הראשון הוא סיפק את הסחורה. זה משם, למקום הזה חותר את הפרקליטות. להוכיח שלא מדובר בקשרים שבין עיתונאי מסוים לחבר כנסת, שאתה משפר אותו בתמונה או באיזה קטע בידיעה בעדו, אלא בתופעה, בהשתלטות על אתר גדול ופופולרי רב השפעה. זה לא עוד לחץ של ראש הממשלה על עורך עיתון כלשהו, ואתה כיהנת בכלי תקשורת שבהם ראשי ממשלה לחצו על עורכים, והעורכים התקפלו תחת לחצם של ראשי הממשלה. תשמע, אתה רואה גם את השילוב, הדברים שלא משתלבים ממה שקרה בתיק 2000, בתיק של נוני מוזס. יושב, אני מזכיר לכולם, יושב נוני מוזס בשיחה מוקלטת, הוא לא יודע שהוא מוקלט, מול ראש הממשלה ואומר לו, אני אסובב את ההגה ב-180 מעלות, את הספינה של ידיעות אחרונות, ואני מבטיח לך מה שתרצה לכמה זמן, okay. שתהיה ראש ממשלה. עוד נגיע לפרשת 2000. עוד ציטוט, ואנחנו איתך, תמר, מאילן ישועה, על היחסים מול הזוג אלוביץ', הבעלים של האתר. הרואה שקיבלתי משאול אלוביץ' הייתה למלא באופן מלא את מה שניר חפץ מבקש. היינו במצב שאסור לו להביא תגובות של אחרים. אז מתפרצת איריס אלוביץ', כמה אתה יכול לשקר? עוד קטע מידותו, הקשר היה מאוד אינטנסיבי, כמעט יומי. הרגשתי כמו אישה מוכה, ויש כאלה שהתרעמו על הדימוי הזה. וגם
כל מה שבא אליי זרקתי למטה, בסופו של דבר היה אביוז שלי ואני עשיתי אביוז למטה, ואני רוצה לשאול אותך את העניין הבא. הרי אחת הטענות של פרקליטי נתניהו, סליחה, איך אילן יהושוער הוא לא אחד הנאשמים בסיפור הזה? אם הוא הפעיל אביוז כלפי מטה והיה חלק ממה שהוא טוען בחקירה שזה עסקת שוחד, יתכבד וישב ליד הנאשמים האחרים. אז אילן ישועה שואלים אותו רבות על העניין הזה היום, והוא אומר, תראו, אני כשהגעתי לחקירה, שאלו אותו אם הוא היה צו חיפוש, לא היה צו חיפוש, הוא אומר, אני הגעתי לחקירה והבאתי את החומרים, אני אמרתי לחוקרים, ביוזמתי, יש לי טלפון, יש לי שיחות, תנו לי להביא את הטלפון, אני מעביר לכם את הקבצים, המשכתי והעברתי להם, אמרו לי, תראה, אנחנו מוצאים צו חיפוש למען הסדר הטוב, הוא אמר, תעשו מה שאתם רוצים, אני אתן לכם את החומר בלי צו חיפוש, לא צריך, הוא בא עם זה, הם סוג של חטפו הלם. כשאילן ישועה הגיע עם הדבר הזה, וזה גם... האם לפי החוק הפלילי מקבלים צ'ופר בדמות אי העמדה לדין? זה אפילו לא הסכמת בדמות. השאלה שהייתה בפרקליטות, אפשר להסכים איתה או לא להסכים איתה, אבל בסופו של דבר בפרקליטות חשבו שמבחינת ההיקף של אילן ישועה בתוך הסיפור הזה, והדרך שבה הראיות מציגות את הדברים, לא הייתה סיבה לחקור אותו בעזרה. כלומר, אם הוא היה מישהו שנחקר בעזרה והיו סוגרים לו את התיק, הוא היה מוגדר עד מדינה, אבל מלכתחילה הוא לא נחקר בעזרה. לפעמים לא חשבו שצריך לחקור אותו בעזרה, ולא חשבו שיש לזה מקום. מוטי, רצית לומר? לפעמים הירידה לחקר האמת גוברת על השיקול שאנחנו מתווכחים עליו. כן, אבל לא נכתבה חוות דעת שמסבירה מדוע בסופו של דבר. זה נכון, כי זה היה בשלב החקירה באמת בדבר הזה, וזה בהחלט עורר שאלות. אבל אני רוצה לומר משהו בקשר למה שאמרת קודם, דובי, רק שהופיע בנאום הפתיחה של ליאת בן ארי. היא אומרת, תראו, מנסים לצייר את זה, במילים אחרות היא אומרת את זה, כאילו זה עניין של עיתונות חופשית, ובכל מקום יש קשר בין פוליטיקאים לבין עיתונאים ועורכים. זה לא העניין. לא על זה אנחנו מדברים כאן. אנחנו מדברים על מעורבות בתכנים שניתנת כסוג של מתת, כמתנה, בתמורה לזה שאדם בעל כוח שלטוני מקבל החלטות שטובות, שוות המון כסף לאנשי עסקים מרכזיים. זה לא עניין של להגיד, תכתוב עליי כך, כתבת עליי יפה או לא. כך אומרת התביעה. הם צריכים להוכיח את זה. מיד תחזור לעוד נקודות שעלו היום, סימן מסעוד אליך. ואתה נמצא היום, מהלך הבוקר, משדר כל הבוקר מרחוב סלאח א-דין, הפגנות בעד ונגד, בעיקר נגד הפרקליטות. ושם חברת הכנסת הנכנסת, כן, עוד לא נשבעה אמונים, גלית דיסטל אטבריאן, השריון של ראש הממשלה במספר 10, אומרת דברים חמורים מאוד. בוא נשמע את הקטע ותנסה להסביר אחר כך מה קרה שם. הנה. שלנו, שמותקף על ידי מערכת שיצאה מזמן משליטה, מזמן, שחרגה מהגבולות שלה כבר מזמן, וכולם יודעים את זה ושותקים. כולם יודעים בדיוק מה קורה פה. ועוד היא אומרת, משימה את ליאת בן ארי בהובלת הפיכה שלטונית, שבתוך בית המשפט מתקיימת הפיכה שלטונית. בנאום הזה הופנו חד משמעית כלפי התובעת הראשית ליאת בן ארי, אומרת את הדברים הבאים דיסטל אטבריאן. הבוקר מתחיל תהליך הפיכה, ומי שעומד במרכזו, זו הדמוקרטיה ולא נתניהו, הם מתנגשים בהליך הדמוקרטי. ליאת בן ארי ושי ניצן צריכים לעמוד למשפט על ניסיון הפיכה שלטונית, כשכל מאות תומכי... אתה מבין את השיטה, לברוח מהסיפור האמיתי, מהמהות, מהראיות שהתביעה מציגה, לעבר גם ההוא גנב, גם ההוא אדם לא ישר, ליצור נורמה כאילו כולם פושעים. זאת הדרך להסיט את הדיון מהעיקר לטפל. מבחינתי, כך אני רואה את הדברים האלה. והגברת הזאת היא פשוט מסיתה, באמצע משפט מתנהל. אני לא זוכר, התחיל את זה ראש הממשלה, יש לו תלמידה חדשה. השאלה אם היא יכולה לחסות תחת החסינות הפרלמנטרית. לא, היא לא חברת כנסת עדיין. חבר כנסת זכאי לחסינות על מעשים שהוא ביצע במסגרת תפקידו, בקשר לתפקידו. ההפגנה שם הייתה מאוד... אבל אני לא רואה... אתה שמעת שם אנשים שמדברים בעד ראש הממשלה, אבל בעיקר נגד ליאת בן ארי בצורה מאוד אישית. כי לא הצליחו לשבור אותה, למוטט אותה, כמו שלא הצליחו למוטט את היועץ המשפטי לממשלה, כמו שלא הצליחו את המפכ"ל. כל האנשים שביבי... זה שונה כשזה מגיע למספר... אגב, אני חייבת לומר אבל... זה הסוגיה הראשונה במפלגת השלטון. שנייה, אני רוצה לשאול את עקיבא. יכול להיות שיהיו בחירות חמישיות.
קיימת אפשרות כזאת, כן. סבירה בהחלט. יכול להיות שהמשפט הזה יעזור לבנימין נתניהו להשיג את ה-61 שהוא צריך כדי לבצע את כל מיני העברת החלטות שיכולות גם לנטרל את המשפט? תראה, עד עכשיו לא ראינו שום התרחשות בשדה המשפטי שפגע פוליטית בנתניהו. הוגש כתב החשדות, הוגש כתב האישום עצמו, הוא לא רק שלא נפגע, גם התמיכה בליכוד בו בסך הכל, למרות שכל בכירי הליכוד האמיתיים הבריזו היום מבית המשפט, גלית דיסטל שוריינה על ידי נתניהו, ועוד מקום... אוחנה הגיעה. ואוחנה, איפה כל הניצבים בתמונה ההיא, הגלריה, הם התבקשו לבוא ולא באו הפעם. מסקנה שלך, מה? הם נערכים ליום שאחרי? מסקנה שלי שגם הם היו לא בנוח עם התמונה הזאת, עם האירוע. הם לא נערכים ליום שאחרי. כל בדל של עצמאות כבר עזב את הליכוד במזמן והקים מפלגה כמה פעמים. אבל נתניהו כן בונה על זה, על תיאוריית רודפים אותי, ועל הנה האליטות נגדי, גם לבחירות הבאות. אבל 13 מנדטים שעזבו אותו... על בנט ועל סער. כן, על בנט וסער, לטובת אחד, התחייב שלא יהיה נתניהו, השני לא היה מוכן להתחייב שכן יהיה עם נתניהו. אז מה החזיר אותם? האם הם יכולים לחזור לכיוון נתניהו במקרה של בחירות 50? אני אגיד לך מה למשל עשו להחזיר אותם. אם בכנסת אכן יותנה מהלך של חקיקה ש... מונעת מי נהיה שם. זה יכול להחזיר. אם באמת השתכנעו, עד היום הם לא השתכנעו. נתניהו אמר, עודפים אותי ועזבו אותו עדיין יותר מעשרה מנדטים. אם באמת השתכנעו שרודפים את נתניהו, כן, זה יחזור וצמוך עליו, שאם יהיו בחירות חמישיות, הוא יעבוד קשה לשכנע. סומן, צריך לשחרר אותך למשימות נוספות שיש לך, וגם להביא את הידיעה של איך תמליט המשותפת, אבל האם אנחנו נראה את המחזות האלה? כל יום, החברים האלה מתכוונים להתייצב מול בית המשפט כל יום, או שהסתפקו באירוע פתיחה וזהו? זה תלוי אך ורק באיש אחד, שנקרא בנימין נתניהו. הוא קרא לתומכיו לא להגיע למשפט הקודם. תמר, את זוכרת, לא היו שם... נכון, הגיע אחד, הגיע בן אדם אחד. זהו, היום לא רק שהגיעו, היום הייתה במה מסודרת, היו רמקולים, היו חברי כנסת, היו כל האנשים שאתה מכיר מהליכוד, תומכי ראש הממשלה, אז בסופו של דבר רק נתניהו מחליט. אני רוצה רק להשלים מילה על העניין הזה. באמת מי שמארגן ומתכנן את כל האירוע הזה מחוץ לבית המשפט זה ראש הממשלה. ולא לחינם, היום בעצם שלושה אנשים היו בבית המשפט. גלית דיסטל אטבריאן, שאומנם היא הסירייה הראשונה, אבל כפי שציינת קודם, היא שוריינה בידי נתניהו. היא מרגישה איזשהו חוב. אז אולי היא בעצם מנסה לפצות על העניין הזה. היא ביביסטית על מלא אמיתית. היא מאמינה בו, אבל הרבה אנשים שהאמינו בנתניהו, יש הפעם שעברה וחשבו שיש טעם לפגם בהופעה חוזרת שלהם בבית משפט ולא הגיעו. ודבר שני, אסנת מרק, שנשארה מחוץ לכנסת שתורכב מחר. וכאמור, השר אמיר אוחנה, הם היו אנשים שהגישו לתמוך עם נתניהו. ושלמה קרי גם. גם שלמה קרי. אבל בשורה התחתונה, ההתגייסות של בחירי הליכוד לא נראתה כפי שראינו אותה בכל הפעמים הקודמות. יש כאן אולי איזשהו מסר לנתניהו, תפסיק עם האירוע הזה, אנחנו פחות אוהבים. אוקיי, חזרה לציר המשפטי. סולימן, תודה. אנחנו עוד נרצה לשמוע ממך איך ימליצו המשותפת. הנה עוד דברים שאומר אילן ישועה בעדותו. לגבי תקופות הלחץ, האם היו תקופות עמוסות במיוחד, הוא נשאל. היו פיקים, הוא אמר, שהעידו על רגישות מיוחדת אצל ראש הממשלה, או אצל שאול או איריס. לראש הממשלה הייתה רגישות מיוחדת סביב אירועים פוליטיים, בעיקר בחירות. סביב זה הלחץ עלה, הפך לאינטנסיבי. מהצד השני הרגשנו לחץ של שאול ואחר כך מאיריס, למשל. תוריד את הידיעה מיד. הוא, נתניהו, כלומר, צריך לחתום לי על משהו. זה היה סביב אירועים רגולטוריים. נאמר לי במפורש שזה סביב אירועים רגולטוריים. השבוע הוא צריך לחתום, השבוע הוא צריך לאשר לי. כאן אילן ישועה כבר נוגע בניסיונות של התביעה להוכיח שהייתה פה עסקת שוחד. כלומר, שמלבד הידיעות היפות, התמונות היפות, לכאורה על פי הפרקליטות, היה גם תמורה. צריך... היא התמורה רגולטורית. ממש כך, והעדות הזאת זאת בדיוק הנקודה, לשם כך היא קריטית, כי נתניהו, גם לפי אלוביץ', נתניהו לא היה בקשר ישיר איתו. אין קשר בין נתניהו לבין אלוביץ'. הייתה פעם אחת של שיחת ניחום אבלים או משהו כזה, להבדיל. והקשר הוא נעשה בעצם, מנסים להוכיח גם את המודעות של ראש הממשלה, וגם את המודעות של הזוג אלוביץ', ובעיקר ששני הצדדים קושרים בין הדברים. כלומר, לכאורה, מצד אחד, נתניהו מקבל, זה לא סיקור אוהד, אלא שליטה בתכנים, הוא מקורביו, כך לפי האישום. שליטה באתר, ממש בתכנים, שליטה מלאה. בתכנים,
והשפעה עליהם, זה מצד אחד לפי כתב האישום, ומצד שני, הם נותנים לו את זה כדי שהוא יקבל החלטות רגולטוריות, שזו מילה מאוד משפטית, ליחתום על עסקה ששווה להם המון כסף. אוקיי, אני אנסה לאתגר את שניכם, וגם אותך מוטי לגבי העניין הזה, אבל אמרנו שני כתבים, מדלגים לכותב שנמצא כעת בבית הנשיא, הכותב הזה נקרא כרגע הציונות הדתית, יערה שפירה, אנחנו איתך, האם נכנסו כבר סמוטריץ' בן גביר והסיעה אל נשיא המדינה? שלום, שלום. כן, נכנסו בהחלט, אתה רואה מאחוריי את ההתייעצות, אנחנו צופים בה כאן מצדנו על המסך. אני שומעת שהנשיא ריבלין פותח וחוזר על החששות שלו שכרגע... בוא נשמע אותו, בוא נשמע אותו רגע. הנה, אז בוא נשמע. אבל בכל זאת אנחנו נמצאים היום במצב שבו העם באמת על כל מרכיביו לא רוצה לראות בחירות חמישיות, ואני מתקשה לראות כאשר היום בטרם עברו מחצית מהסיעות לפניי, היום כבר קצת יותר, זאת אומרת, בשעה הזאת כבר קצת יותר, כי נוספו שתיים מעבר למחצית, שיש לנו כבר שלושה מועמדים, לא אחד ולא שניים, אלא שלושה. בדרכים שהיו קיימות עד היום, ובהזדמנויות שהיו קיימות עד היום, היו לכל היותר שני מועמדים. כרגע יש לנו שלושה מועמדים, והדברים אינם פשוטים, עד כדי מצב שבו קשה לא יהיה לבוא ולקבוע מי הוא זה אשר יקבל את המנדט ראשון, אבל קשה לראות מי שלא יקבל את המנדט. יערה, זה לא נראה שהנשיא ריבלין הצליח להגיע להחלטה, או חושב שהוא... לא, לא, הוא ממש מתחנן בפני הבאים אליו, כן, לתת לו משהו שיאפשר לו להגיע להחלטה. השאלה המעניינת הפוטנציאלית שיכול הנשיא ריבלין לשאול בהמשך השיחה עם נציגי הציונות הדתית, היא שאלת ההסתייעות בסיעת רע"מ. עד כמה היא נחרצת, באיזה סיעות לחילופין הם מוכנים, אם להסתייע, אם לא בסיעת רע"מ, יכול מאוד שזו שאלה שתישאל במסגרת השיח הזה, על ההמלצה אנחנו לא נופתע בכלל. מן הסתם הציונות הדתית תמליץ על בנימין נתניהו, ולמעשה הממליצים הבאים מהרשימה המשותפת ואלה שאחריהם מתקווה חדשה, הם אלה שיגלו לנו האם אנחנו בדרך לשינוי במספרים, האם יכול להיות שבכל זאת לפיד יעקוף במספר הממליצים את נתניהו, אם לא יהיה כאן שינוי משמעותי. שמעתי את השיחה שלכם קודם לכן על ההתחבטויות של אחמד טיבי שתלויות כמובן בהשארתו לגבי מה עתיד להמליץ גדעון סער. אם לא יהיה שינוי מן הסוג הזה, אז אנחנו עתידים להגיע למצב שאנחנו מדברים עליו מהבוקר, דובי, 52 ממליצים לנתניהו מול 45 ללפיד. אני רוצה להשמיע לך, יערה, הדברים שאומר נשיא המדינה בתחילת היום לשר אוחנה, והוא אומר, יכול להיות שאני צריך לקחת שיקולים ערכיים בכלל חשבון כאן, מה שמאוד מקפיץ את הליכוד, אולי נשמע תגובה על זה מבנימין נתניהו, הנה הדברים שנאמרו הבוקר. ייתכן שיכללו או יגיעו לידי מצב, לידי מצב שיקולים נוספים בהדלת הרכב הממשלה או הרכבת הממשלה. בהם למשל שיקולים ערכיים, שאני לא יודע אם לנשיא יש את הזכות לבוא ולשקול את השיקולים הערכיים, או האם הדבר נתון לבית המשפט העליון או לכנסת עצמה. האם יש מועמד אחר שברצונכם להמליץ עליו כמאומץ אלטרנטיבי, אם אכן שיקולים כאלה ימנעו ממועמדכם כפי שהצגתם לשמש זה? ודאי. כן, ההסתייגות בגוף ההצהרה של הנשיא ריבלין. תראה, למיטב הבנתי, הנאום הצפוי של בנימין נתניהו הוא כזה שתוכנן כבר מבעוד מועד, עוד טרם השלב הזה של ההמלצות. רוצה נתניהו, מתכוון להגיב גם לסיפור המשפטי, כפי שראינו אותו במהלך היום בדיון, הולך לומר, רודפים אותי, רודפים את משפחתי וכן הלאה, טקסטים מעין אלה. גם אנחנו יכולים להניח בוודאות די רבה, שהתייחס לעניין ההמלצות, שהתייחס לאמירות מעין אלו של הנשיא. אני רוצה לחדש לך, מיכאל שמש פה עניין טכני לכאורה, אבל ממש לא, מיכאל, סדר המגיעים לבית הנשיא אמור להשתנות. נכון, הוא כבר השתנה. במקום הרשימה המשותפת, שהייתה צריכה להיכנס בשש בערב, תיכנס סיעת מרץ. המשמעות של הדבר הזה היא שאנחנו נצטרך להמשיך ולכסוס ציפורניים.
המתח יימשך עד לרגע האחרון. בוא נזכיר, השעה היא 5:26, כדי להכניס את מרץ כממליצה לנשיא ב-6, אז צריך היה להטריע מקודם, חבר'ה, תתכוננו בעליות לירושלים, בכיוון שאנחנו צריכים שתרוויחו עבורנו זמן. זה דבר שקרה ממש בשעה האחרונה. וזה נותן למשותפת זמן להתגייס. זה נותן למשותפת דבר אחד מאוד פשוט. להיות הממליצים שאחרי גדעון סער. כי מרץ, היא הייתה צריכה להגיע, להיכנס להמלצות בשעה 7:30, אחרי סער. אנחנו מוכנים לתת את המנדט האחרון של יאיר לפיד, לא את המנדטים באמצע. היא לא סומכת על גדעון סער ועל הצהרות ועל הבטחות. מישהו רוצה להרוויח פה זמן יקר. נכון, אבל המשותפת בעיקר רוצה לראות את גדעון סער יושבת שם אצל הנשיא וממליץ על יאיר לפיד. אם זה יקרה, יהיה להם על מה לריב, יהיה להם מה להמליץ בכלל. אם גדעון סער לא ממליץ, אז אין שום משמעות להמלצה של המשותפת. הם מבינים את זה, ואז הם לא ימליצו על אף אחד. אז הם כרגע משנים את הסדר הזה, דבר שמגביר בהחלט את המתח, ומושך אותנו עוד קצת. חברים יקרים, גם כאן, גם בבית הנשיא, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחריה אמורה להיות הצהרת נתניהו. גם על הפוליטיקה, אולי על המשפט, מעניין מאוד לראות מה יאמר ראש הממשלה. כאן אצלנו עוד מעט, כבר חוזר. Дети были, взрослые, женщины. Это ужас. ברנשטיין, הפרטיזן האחרון, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, רביעי, אחרי הטקס המרכזי מיד ושם, בכאן 11. התוכנית בחסות... מגבירים גם בפרסומות? אתם מגבירנים. הכירו את מכשירי השמיעה של מטכניקה אורטופון אמפליפון. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. ג'ק קובה, בגדי הים המכתבים. נראיתי מידה אחת פחות בתוך 60 שניות. ג'ק קובה. מוטי, הנה עוד ציטוט של מנכ״ל וואלה בשנים האמורות, אילן ישועה, והוא נשאל לגבי ההתערבות של ניר חפץ, שהיה יועץ התקשורת של ראש הממשלה, או בפועל. מה הייתה הציפייה של ניר חפץ ממך? למלא את הדרישות והבקשות שעוברו לנו. זה היה די אוטומטי, לא היה צריך לכתוב, הוא היה שולח אליה איזה כתבה, וברור שאני צריך להוריד אותה. מצד אחד, ניר חפץ הגיע מתחום העיתונות, אז הוא לא דרש בעצמו, אלא היה יותר זהיר, אבל הגיעו אלינו התבטאויות שהוא אמר לאנשים, ושהורו תגובה קשה, שוואלה היא שלו. הוא לא היה צריך ללחוץ, כי היה ברור שוואלה תעשה מה שהוא רוצה. אז מצד אחד יש את הטענה הזאת שמציג אילן ישועה, שוואלה הייתה כלי שרת בידיו של נתניהו. אנחנו, אני מניח שיגיעו גם לחלק של הרגולציה התקשורתית. יגיעו, אבל... גם יגיעו. אבל מה שחסר כאן, ואני רוצה לשחק פה את פרקליטו של נתניהו, אם יורשה לי, כן. חסר הלינקג', חסר החוליה המחברת, יאמר נתניהו, יאמר פרקליטו, איפה ההקלטה? איפה ה-SMS של נתניהו למנדהו שאומר, אנחנו עכשיו ניתן להם הטבות רגולטוריות כדי לקבל את הסיקור האוהד. הוא יכול לטעון, סיקור אוהד, כולם רוצים סיקור אוהד. הטבות רגולטוריות זה כי הגיע לבזק, אני לא יודע, כך הוא איתן אולי. איפה הלינקג'? יש לנו את שלמה פילבר, מומו, שהוא עד מדינה, ויש לנו ניר חפץ. עכשיו, מומו פילבר... יום אחד, אחרי מינויו לתפקיד מנכ״ל משרד התקשורת, נקרא ללשכה של נתניהו ומקבל ממנו תדרוך מפורט איך לעזור לאלוביץ'. אין שום הסבר ארגוני, סיפור אחרי סיפור, הנחיה אחרי הנחיה. אולי, רגע. רגע אחד, רק רגע אחד. לא, אני אקשה לך, אני אקשה לך בשלט פולו. שר התקשורת הנכנס, בנימין נתניהו, בוא נזכור, כן. זה היה תיק שהוא השאיר לעצמו, ולא חייבתו. אחרי שהוא פיטר את המנכ״ל הקודם. רצה להטיב עם בזק בגלל א', ב', ג', ד', לא בגלל סיבות ענייניות,
בגלל משהו שקשור בשוק התקשורת. כל הנושאים האלה נבחנו על ידי בעלי מקצוע, גבו עדויות מכולם. יש תשתית ראייתית להוכיח את מה שטוענת הפרקליטות. עכשיו, אני אומר לך, ישב מנכ״ל משרד התקשורת... הרי נתניהו לא אמר לפילבר, רגע, אתה תכתיב לי... עם... לא, לא, אמר, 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 סיכור, לא, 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 זה לא הולך ככה. אבל, תשמע, אמר לה, הנחה אותו בדיוק מה לעשות. הוא רשם לעצמו את הפרטים האלה. מגיע נתניהו לחקירה, אחרי שפילבר במשטרה מוסר במפורט את ההנחיות שהוא קיבל והוא הבין אותם. הוא עד מדינה עכשיו, הוא צריך להסביר למה הוא עשה איקס פעולות. נתניהו במשטרה מכחיש, בניגוד לדברים אחרים שהוא אומר, לא זוכר, לא יודע, כנראה, אולי. פה הוא מכחיש באופן קטגורי. חולף זמן, הפרקליטות מגלה את היומן, את הדפדפת של שלמה פילבר בחקירה אחרת, מוצאת את הדף עם כתב ידו שבו הוא כתב לעצמו את ההנחיות של ראש הממשלה. ואז נתניהו נזכר. לא, הוא לא, הוא מכחיש עד היום. Okay. קוראים לו לחקירה, חוששים שהוא יחזור בו מהעדות, או שיתקן את הגרסה הראשונה שלו, לא חוזר בה, מסר את הדברים אחד לאחד. הייתה שמחה גדולה בפרקליטות שהעד הזה, בראיית הזהב הזה, מגן עליה. צריך להגיד שהעד הזה, בחודשים האחרונים, כל זמן מציית ציוצים כאלה שבאים לסנות בתיקי כן, נתניהו כן. במאמצי הפרקליטות. הוא לא נראה כמו 10 טון בטון, אם אפשר להשתמש בדימוי. דובי, יש לו קהל שהוא יודע איך לדבר איתו. להרגיע אותו, אל תדאגו. אם אתה מבין מה המשחק הזה של שלמה פילבר. הוא לא נהיה עד מדינה ממניעים ערכיים, שהוא האמין שצריך להעיד את עדותו, ממש לא. אפשר לפתוח את הדיון על איך נגבו העדויות מעדי המדינה, היה שם... תחום אפור מאוד של המשפט. זה יקרה במשפט. זה עידון במשפט. מומו פילבר הוא בוודאי נאמנו האידיאולוגי של נתניהו. הוא רץ איתו שנים מאז בחירות 99, והוא נאלץ להיות עד מדינה, ואני גם לא בטוח שהעדות שלו תהיה כל כך טובה לתביעה הזאת בכלל. משהו כללי על תיק 2000 ו-4000. אלה תיקים שעוסקים ביחסי נתניהו והתקשורת. יהיה קשה מאוד, ולא סתם ליאת בן ארי עושה מאמצים בדמות נאום פומבי, קשה מאוד לשכנע את צאן מרעיתו של נתניהו, שאפשר להעמיד אותו לדין ואפשר להאשים אותו בעבירות חמורות על יחסיו לתקשורת. אני מזכיר שמשפט פלילי לא אמור לשכנע צאן מרעית, הוא אמור לשכנע 3 שופטים. אבל ליאת בן ארי והפרקליטות... ועוד 13 שופטים. אבל הפרקליטות עושה צעדים חריגים ב... 25 פרקליטים מנוסים קיבלו את ההחלטה הזאת. כולם טעו. לא פסק דין, זה כתב אישום. מוטי, שים לב לנקודה. הפרקליטות מבינה שהיא נלחמת פה גם במגרש ציבורי. היא מוציאה למשל סרטוני הסברה של אנשי פרקליטות שמסבירים את המשפט, הם מבינים שזה לא רק פלילי נטו. משום שהם עומדים מול מסכת, מסע של הסתה והטמעת שקרים בציבור הרחב. ותיקי התקשורת של נתניהו, הם המגרש שיותר נוח לו בהם. אם המשפט היה נפתח בתיק 1000, תיק הנהנתנות, תיק המתנות, הסיגרים, השמפניות, זה דברים שמצביעי נתניהו לא רואים את עצמם בהם. הם לא יודעים טעמם של סיגר ושמפניה, הרבה יותר קשה לו שם. יכול להיות לפתוח בתיק 1000, על זה אין מחלוקת. אבל אני אומר לך עדיין, בשני התיקים האלה שמתחברים גם אחד לשני, אחד מחזק את השני, תיק 2000, מחזק גם את תיק 4000 ולאפשר. זירה ברורה או לא ברורה, לא פחות. פחות מזה, הזירה הפוליטית, מיכאל, לא שהופתענו, אבל ציונות הדתית, באופן פורמלי, המליצה על בנימין נתניהו. נכון מאוד, זה קרה עכשיו אצל בית הנשיא, מספרים שם על זה שסמוטריץ' לא יכל להגיע לנשיא, אנחנו רואים את התמונה משם, כי הוא עוסק במאמצים להרכבת הממשלה, וצריך להגיד את זה, כן. מה כוללים המאמצים? אז זהו. אני חושב שבשלב הזה המאמצים המרכזיים שמשקיעים מפלגת הציונות הדתית, זה בעצם קמפיין ציבורי, בשלטי חוצות, בתשדירים, ממש כמעט חזרנו למערכת הבחירות, הם הולכים על הראש של בנט בכל הכוח, הם מנסים להאשים אותו באיזושהי חבירה לשמאל, וזה בעצם המטרה שמנסה לסמוטריץ' למנוע מבנט להרכיב ממשלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא פולו לטור של יוסי ורטר הבוקר בהארץ. אז אם נפתלי בנט חובר באמת ליאיר לפיד ולמרץ, וזה, הוא נהיה ראש ממשלה למשהו כמו שנה וחצי עד שנתיים. אז אתה אומר, נכון, יהיו כאלה שיחסו אליו בימין, מי שרצה מלא מלא את נתניהו, הצביע למפלגות אחרות, לא לנפתלי בנט שלא התחייב על העניין הזה. מצד שני,
זה אחרת, הוא ראש ממשלה, זה סטטוס שממנו לבחירות הבאות הוא מגיע בצורה אחרת לגמרי. האם יש לנפתלי בנט מה להפסיד באופן מהותי, והוא כיוון הרי תמיד למרכז? לא, תראה, אז נפתלי בנט, לפחות לפי איך שזה נראה עכשיו, לא חושב שיש לו הרבה מה להפסיד. זאת הסיבה, אני חושב שהוא כן, ואנשיו בשלב הזה מאמרים על כך שבסופו של יום, בסוף התהליך הזה, הוא יהיה ראש הממשלה. כי תראה, בנט, אולי בשונה פוליטיקאים אחרים, אני לא חושב שהוא בא לכאן לכל החיים להיות במערכת הפוליטית. הוא בא כדי להגשים כמה משימות, כמה יעדים. להבדיל מהנוכחי, אתה מתכוון? לא רק מהנוכחי, סליחה. יש הרבה מאוד פוליטיקאים בכנסת. דרך אגב, כולל יריבים של בנט, אנשים כמו גדעון סער. אוקיי, שהם פוליטיקאים מקצועיים, אתה אומר. הם פוליטיקאים של עשרות שנים, הם רוצים להיות על הגלגל הזה כל הזמן. אני חושב שבנט, מבחינתו לפחות, ביום שהוא יושב על כיסא ראש הממשלה, גם אם זה יהיה לשנה, הוא ידע מאוד מאוד להעריך ולאהוב את זה, והוא יראה בזה הישג מאוד גדול. חובש הכיפה הראשון לדעתי, נכון? ראש הממשלה. ואני חושב שמכאן, לפחות הוא חושב שיש לו רק לאן לעלות, אבל גם אם לא, אני חושב שזה בהחלט... מטרה כזאת הוא לא יקבל מאף אחד. חוזר איתה. לא, הוא מקבל יאיר לפיד. חוץ מיאיר לפיד. אגב, אלון דודי, מספר 3 בימינה, שמודיע היום שהוא פורש מן הכנסת, עוד לפני שהוא בא, הוא פורש מהרשימה וחוזר להסתדרות. זה קשור לעניין הזה? הרי הוא איש ליכוד, הוא תומך נתניהו. זה ברור שזה מקל עוד קצת על בנט, כי אלון דודי הוא מסוג האנשים שדווקא חשוב להם להיות שותפים להרבה מאוד זמן, והוא נגד הרעיון הזה של ממשלה עם השמאל. וסומן כרגע פוטנציאלי, לא שאני חושב שהוא בהכרח היה... נכון, ואני חושב שזה שהוא זז הצידה, הוא בסך הכל מפנה לבנט הדרך כדי לסלול את הממשלה הזאת. עקיבא. במקומו נכנסת חיילת עידית סילמן, מי שנחשבת חיילת של בנט, יהיה יותר קל לניהול, אבל כן, מה יודע אלון דודי שאנחנו לא יודעים? כלומר, הוא הבטח לו שהוא יהיה שר בכיר, הוא בא בשביל להיות שר בכיר, והנה עכשיו מה, הוא חושב שהוא לא יהיה שר בכיר? כלומר, הוא חושב... אני מניח שבקרוב נדע את הסיבה. בנט מקבל הבטחה להיות, הבטחה אולי, להיות ראש ממשלה או בחירות. כולם מבינים שלנתניהו אין ממשלה במספרים האלה, והאיום של נתניהו שהוא ישמיד פוליטית את בנט, אתה לא יכול לאיים בהשמדה על מי שכל חייך אתה כבר מנסה להשמיד. בכל מערכות הבחירות האחרונות נתניהו עשה מה שהוא יכל כדי להקטין את בנט, זה כנראה יקרה גם אם הולכים לבחירות. אני חושב שבנט בעיקר לא רוצה להישאר עם התיוג של המליך את השמאל, זה בטווח הרחוק בעייתי מאוד, ובנט עוד לא בן 50. אבל הוא לא ממליך את השמאל, משום שזה גם ליברמן וגם שר. אתה מתחיל לענות לטענה שעוד לא נטענה כלפה. רגע, אני רוצה להפנות תשומת לבכם, שיש דברים שלא משתנים, השעה היא כבר 5:39, ונתניהו שהבטיח לנו הצהרה ב-5:30, מבושש מלהצהיר. אמרת את זה, ותוך דקה אני שם פה, חותם לך שתוך דקה מתחילה הצהרה, כיוון שאמרת את זה. אז קדימה, אז טוב שאמרתי. נוכל לשמוע, חברים בקונטרול, עוד אחת מהתבטאויות נשיא המדינה בפגישה עם ישראל ביתנו, עם אביגדור ליברמן, כשהוא מודה בפעם, אני לא יודע, השלישית או רביעית היום, שהוא מתקשה לראות קואליציה, בוא נשמע ונמשיך לדבר אחר כך, הנה. השאלה שלי במי אתם, על מי אתם ממליצים לפניי, משום שאני מוכרח לומר שהמאזניים אמנם די שקולות, אם כי יש עדיין יתרונות לכאלו אחרים. דק עקיבא, הנה הצהרת ראש הממשלה. לעומת זאת, בשימוע שלי, כשפרקליטיי הציגו את דברי ההגנה לטובתי, אותה טובת אפילו לא תרחה להיות נוכחת. אין דבר שמוכיח יותר שהשימוע בענייני היה הצגה. משחק מכור מראש. אני רוצה לקוות שהמשפט יתנהל אחרת, אבל מהפרקליטות אין לי ציפיות. שמעתי היום מילים גבוהות על שימוש פסול בכוח שלטוני. איזו צביעות. הרי כל ההליך שהתנהל נגדי היה שימוש פסול בכוח השלטוני הדורסני שבידי הפרקליטות. הפרקליטות פתחה בחקירות נגד ראש ממשלה בישראל בניגוד לחוק. לא סתם חוק. חוק יסוד שמחייב קבלת אישור לפתיחת חקירה על ידי היועץ המשפטי לממשלה, אישור שמעולם לא ניתן. ולמה הם עשו את זה? כי הם במסע ציד. הם לא חקרו עבירה. הם לא חיפשו עבירה, הם חיפשו אדם, הם חיפשו אותי. לצערי,
הם עשו הרבה דברים. הפרקליטות תירחה חקירות, היא ביצעה חיפושים בלתי חוקיים, שיפצה פרוטוקולים, השחירה תמלילים, מחקה הקלטות, התעלמה מעדויות ותלונות שלא טעמו את התזה הבסיסית שהיא המציאה, הדליפה הדלפות פליליות ומגמתיות בהיקף אדיר, כשחומרי החקירה היו רק בידיה. והגרוע מכל, היא שחתה עדים באיומים קשים עד כדי פירוק משפחותיהם. השימוש הפסול שהפרקליטות עשתה בכוח השלטוני שלה הוא הפגיעה האמיתית בשלטון החוק, בתואר המידות, בדמוקרטיה. היום קיבלנו לכך דוגמה נוספת. הפרקליטות הביאה את תביעה שמחק שיחות בטלפון הנייד שלו. במשך חודשים ארוכים אנחנו מבקשים מהתביעה לקבל גישה לטלפון הזה, וזאת כדי לשחזר את השיחות שנמחקו. הפרקליטות... בעוד נתניהו תוקף את הפרקליטות, מוטי גילת, אולי זה המקום לשאול האם נתניהו לא מודע לזה שיש הליך משפטי שמתנהל, התחיל להתנהל לפחות בשלב ההוכחות היום בבוקר, והמקום להשמיע את כל הטיעונים בעניין הפלילי הוא בבית המשפט, יכול להיות שהוא לא מודע לעניין הזה? תשמע, לא להאמין. ראש ממשלה שמכיר את החוק היטב, אמור לשאת את הדברים האלה, ובית המשפט בחקירה ראשית ונגדית, תהיה לו במה, שמורה לו במה, כמו לכל הנשמים אחרים, מנצל את כוחו עכשיו. יותר מזה, היה יכול להישאר היום במשפט ולשמוע את בכיר עדי... לא היה לו זמן לשמוע את העד שהוא תוקף אותו, שהוא מבקר אותו, והנה עכשיו הוא קם בעצם, הוא בעצם מטיל דופי בשופטים, הוא לא מאמין בהם, הוא לא סומך עליהם. אוקיי, זה לא מפתיע אותנו. לא מפתיע אותנו אבל כלום. אבל משהו אחר שעשוי להפתיע. אבל הוא סמל שלטוני, דוביק, אין דבר כזה בעצם מדינה הבנתי בעולם. הבנתי את הנקודה הערכית, אני מדבר על משהו אחר, תועלתני לגמרי. שלושה שופטים שבוודאי לא מנותקים ממה שקורה מסביב, הם כן יש להם איזו גישה למכשיר טלוויזיה או אינטרנט, מה הם אמורים לחשוב על זה שהנאשם מספר אחת במשפט הכי חשוב שמתקיים פה בשנים האחרונות? אני לא אתפלא אם זה ירגיז אותם. מנהל ערוץ מקביל לבית המשפט, מתחרה לבית המשפט. נכון, הוא מנסה, הוא חוזר לשטח, הוא חוזר לעם הטריבון, שהוא הטריבון. הוא מנסה בחוץ לנהל את המשפט, לא במקום הראוי, בבית המשפט, על דוכן העדים, כשהוא משיב לשאלות הסנגורים ונציגי התביעה. אנחנו בסיפור עזוי לגמרי. עקיבא. מסכים עם מוטי, הוא מנסה להעביר את המשפט הזה לעם, והוא יודע למה. הוא מנסה להעביר את זה לשאלה ימין-שמאל, האם ניסיתי להכניס איזון מבורך בתקשורת? יש לו בעיה עם זה שכל הבקשות שלו היו להיכנס ביריבים ימניים, בבנט, בשקט, בהורים של בנט, במשה כחלון, באורי אריאל. אבל אלה פרטים, אלה זוטות מתוך משפט של 6 שעות היום בבוקר. יכול להיות שבשידור הזה של נתניהו צופים יותר אנשים עכשיו מאשר אנשים שעקבו כל היום אחרי פרטי... זה נכון, אני מחזיר אותך לעניין ששלושה אנשים בלבד אמורים להחליט בעניין דינו ותוצאות המשפט הזה של נתניהו. אלא אם תגיד לי דבר אחר, שנתניהו חושב שיש ערכאה גבוהה מזו של השופטים, וזה העם, ומה הוא מתכוון לעשות עם העם, במקרה שמבחינתו חלילה הוא מיוצא במשפט הזה. הוא מייצר חוסר אמינות גם כלפי בית המשפט, גם כלפי שלושת השופטים. עד שינתן גזר הדין יהיו בקצב שלנו 3 או 4 מערכות בחירות. העם שופט את נתניהו במערכות הבחירות, לא שלושת השופטים האלה, ונתניהו מנסה לומר, ניסיתי להכניס איזון ימני בתקשורת, זה סנטימנט שמדבר אל הציבור שלו ולא סתם. הוא לא רוצה להפוך את זה לשאלה, האם אני מושחת, האם פעלתי להלל את רעייתי, הוא רוצה לדבר. אתה טועה, אחרת הוא לא היה מבקש לדחות את שלב שמיעת עדי התביעה, עד אחרי הבחירות. זה כן משפיע. הוא מבין את זה, הוא חושש מהנקודה הזאת. לכן הוא עושה מסיבת עיתונאים בשעה שהוא לא מכיר, 5:30, כדי להגיד כל מה ששמעתם היום שטויות, זה ימני נרדף. מיד נשמע מתמר אלמוג, פרשניתנו שנכנסת, האם יש איזושהי תגובה בפרקליטות לדבר
חסר התקדים הזה שנאשם במקביל למשפטו, מנהל ערוץ נפרד, מנהל קמפיין בדרכו קמפיין. למה? היו נאשמים שעשו בוודאי, היו נאשמים שנאמו, שניסו להשפיע. אני לא זוכר ערוץ מקביל, אני זוכר תגובה בסוף המשפט, את אולמרט יוצא ומתייחס לדברים. פייסבוק לייב, כשאהוד אולמרט יצא ב-2010 ונאם נאום, זה כמו הפייסבוק לייב הזה של נתניהו. מה זה ערוץ מקביל? הוא פשוט מאוד מאוד חזק. יש לו יכולת לדבר בכל שעה אל מאות אלפי אנשים. הוא עוקף את התקשורת במובן מסוים, הממוסדת. אבל זה לא נתניהו, הוא לא הנאשם הראשון שנשא נאומים תוך כדי המשפט. יש לו עוד כמה שנים של משפט. האם אפשר שאנחנו נשמע מהשופטים התייחסות לעניין הזה, או שהם לא יגיבו בשלב הזה? הם לא יגיבו, הם לא יתגרו, אבל אין שום ספק, או זה תחושתי לפחות, לא יתפלא אם זה יקומם אותם. הוא פשוט פוגע בהם, הוא פוגע במעמד בית המשפט, בסמל הזה שהוא ראשון צריך להוביל ולהגן עליו. אני חושב שבעיקר דובי, העיתוי הזה שבו נתניהו יוצא במתקפה כל כך חריפה, שאגב מעניין מה במשכן הנשיא חושבים על העניין הזה. אני חושב שזה עיתוי קצת מוזר, כשנתניהו יודע שעם כל הכבוד ליום שהיה היום בבית המשפט, ואני לא מקל ראש ממה שקרה שם, ההכרעות שם לא הולכות ליפול, לא היום וגם לא מחר. ולכן העובדה שהוא מקד את כל הנאום שלו עכשיו, דווקא בתקפה כל כך חריפה לפרקליטות, זה קורה בזמן שאתה יודע, הוא צריך להשקיע את המאמצים בבית הנשיא. יש עוד מישהו. שם טיפול הכרעה דרמטית מבחינתו היום. יש עוד מישהו שמאזין לנאום הזה, או לפחות הכותרות מגיעות אליו, קוראים לו גדעון סער, והוא אמור להיכנס בהמשך היום למשכן הנשיא ולומר על מי הוא ממליץ כמרכיב הממשלה הבאה. זה גם גדעון סער וזה גם הנשיא ריבלין, שדיבר היום על שיקולים ערכיים, דיבר היום על דברים בדיוק מהסוג הזה, דיבר על זה שהוא, כשהוא התקבל את ההחלטה הבאמת דרמטית, ההחלטה חשובה על מי, למי לתת את המנדט, מי ישלוט בכנסת בחודש הקרוב, כל הדברים האלה יוכרעו היום. ואני לא רואה את הנאום הזה של נתניהו מצליח לסייע לו בהיבט הזה בכלל. אלייך תמר אלמוג, זה כבר לא גלית דיסטל אטבריאן בהפגנה בחוץ שאומרת זו הפיכה שלטונית, זה ראש הממשלה עצמו שבמקביל למשפטות או אין איזה כלפי הפרקליטות. האם אנחנו שומעים משהו מהפרקליטות? אנחנו עוד לא שומעים, והפרקליטות גם מאוד מאוד נזהרים בדברים האלה, הם לא רוצים להגיב על כל אמירה של ראש הממשלה נגדם, אחרת הם גם היו צריכים לעבוד הרבה שעות נוספות מעבר למה שהם עובדים. אבל אין ספק שחלק מהדברים שנאמרו כאן הם דברים שגם חלקם נטענו ונאמר עליהם בעבר שהם לא מדויקים. גם הסיפור עם מחיקת השיחות למשל של אילן ישועה, כן נמחקו שיחות, לא נמחקו שיחות, הרי אותרו שבוע שעבר שיחות נוספות. שבע שיחות נראה לי. Okay. מה שבע, מה כמה, אבל הותרו השיחות האלה שפשוט לא ידעו שהן באפליקציה אחרת. כלומר, עכשיו הקרב הזה יהיה על כל ראייה, ואני לא חושבת שהפרקליטות תגיב על כל ראייה. כן? סליחה, עקיבא? לא. סליחה, מיכאל? רק רציתי להמשיך את מה שהתחלתי להגיד על הנאום הזה של נתניהו. אני חושב שבסופו של דבר זה רק דבר שמוכיח עד כמה בנימין נתניהו נמצא בקרב חייו. הקרב הראשון מבחינתו בסוף הוא הקרב המשפטי. לא דבר, בקרב חייו, אבל הוא חושב שלא בית המשפט הוא זה שיחריע בקרב חייו, אלא הציבור. השאלה מה הוא הולך לעשות עם הציבור במקרה שבית המשפט ימצא אותו אשם. אבל זאת לא נראה חדשה, הוא משקיע את כל האנרגיות שלו. הוא כבר אמר את הדברים האלה פשוט בשלבים אחרים של המשפט. ההבדל הוא שהיום עולה עד, עכשיו כל צד מסתכל על העדות שלו בדרך אחרת, אבל עולה עד שבא ואומר, זה פעם ראשונה ששומעים מישהו בקולו על דוכן העדים, כשהוא מחויב לומר אמת וצפוי לעונשים הקבועים בחוק, אם לא וכן הלאה, ואומר את הדברים האלה. עכשיו, יכול להיות שבחקירה הנגדית הכל ימרח ויתהפך, אבל זה מה ששומעים כרגע, וגם יכול להיות שלא. זה יהפוך להתמודדות יומית. בית המשפט יקרה א', ונתניהו יעלה להגיב ב'. דביק, הוא יתעייף, נתניהו אין יכולת, גם לו באמת היה שוורצנגר, לא, מה אומרים, שהוא עשה מעצמו כל שעה שלו וכו' וכו', הוא לא יוכל להיות בבית המשפט כל כך הרבה, והוא גם לא רוצה שזה מה שיקבע את סדר היום. הכוח הגדול של נתניהו זה שהוא קובע את סדר היום, גם לנו כאן באולפן, לכל האולפנים יש לו יכולת מופלאה לשלוט בסדר היום התקשורתי, כן. והוא לא רוצה שסדר היום יהיה... אבל יש לו יכולת להזיק לעצמו, והוא מתחיל להזיק. כן, קובע את סדר היום, אבל לאו דווקא משתלט על כל השידור, אם יכול לומר את זה. אם יותנה בכנסת הבאה או הבאה, מהלך של חנ
חנינה לנתניהו, של חסינות לנתניהו, כל המהלכים האלה שהוא כל כך חולם עליהם, נאום כזה והנאומים הבאים בסדרה מכשירים את דעת הקהל. הוא לא מדבר על שלושה אנשים מירושלים, הוא מדבר על מי שצפה בו, שאחר כך ייתנו את התשתית הציבורית לזה. חברים, תודה רבה בנקודה הזאת. לעניין הבא שלנו, אחרי 35 שנה השתחרר היום רוצחו של החייל משה תמם מהכלא. מדובר בערבי ישראלי, תושב בקע אל גרבייה, אזרח ישראלי, שמו רושדי אבו מוך, שהתקבל בחגיגות שמחה בבקע, בכפרו. המשפחה של תמם התבשרה רק אתמול על שחרור, היום היא דורשת לשלול את האזרחות הישראלית של הרוצח. מצטרפת אלינו אורטל תמם, אחייניתו של משה תמם, זכרו לברכה. תודה אורטל, אני מבין שאת מחכה לנו כבר כמה דקות. אני אולי ברשותך, לפני שנתחיל לדבר, נראה תזכורת משנת 84, כאשר החוליה שרצחה את דודך נלכדת, כך זה שודר במהדורת מבט, הנה. זרועות הביטחון חשפו את רוצחיו של החייל משה תמם, זיכרונו לברכה. דובר הצהל מסר כי הרוצחים הם ערבים ישראלים, והם נמנים עם ארגון החזית העממית של ג'ורג' חבש. אחדים מאנשי החוליה עברו אימונים בבסיסי החזית העממית בסוריה בסוף שנת 1984. ואחד הרוצחים הוא רושדי אבו מוך, שהשתחרר היום, ואתם שמעתם על זה רק אתמול. נכון. מי התקשר, מה אמרו? ידענו שהוא עתיד להשתחרר בזמן הקרוב, ובעצם לפני שנה התחלנו בתהליך של בקשה לשלילת האזרחות שלו, אבל לא ידענו מתי. ואתמול קיבלנו שיחת טלפון מהשב"ס, אבא שלי קיבל שיחת טלפון שמודיע לו שהוא משתחרר היום. היה משהו לעשות מבחינה משפטית, או שכבר מוצאו ההליכים בנושא הזה ולא הייתה דרך להתמודד עם השחרור? השחרור זה משהו שקרה, מחטף שקרה ב-2012, כשבעצם הנשיא דאז שמעון פרס החליט לתת לו חנינה ולקצוב את עונשו, כמו גם שאר חברי החוליה. ולצערי זה באמת נעשה במחטף מהמשפחה שלנו. אבל מבחינת שלילת האזרחות, שזה מה שאנחנו דורשים עכשיו ודרשנו בשנה האחרונה, זה לגמרי בידי השר דרעי. צריך להסביר, כי המצב החוקי השתנה בשנים האחרונות, והוא מאפשר לשר הפנים להחליט בעניין, ואתם אכן פונים ומבקשים את ביטול האזרחות, את הסרת האזרחות, כאילו משהו ש... דרעי, שאתה יודע מאיפה הוא בא, ימין הישראלי בסך הכל היה אמור להסכים, מה קורה עם העניין הזה? נכון. בעצם המצב החוקי היום מאפשר לו, נוצר בדיוק בשביל מצבים כאלה, ומאפשר לו לשלול את האזרחות של הרוצח של דוד שלי, מתוך באמת אמירה לא של הגדלת העונש ולא של איך משפחת תמם מרגישה או משפחה כזו או אחרת, אלא באמת מתוך אמירה ערכית שבן אדם שחבר לארגון טרור שפועל כנגד מדינת ישראל, שחובר לאויבי ישראל, ובשם אותו ארגון טרור רוצח חייל צה"ל כסמל של מדינת ישראל, לא יכול ליהנות מההטבות שיש למדינה להציע ולא יכול להיות אזרח במדינה. ואנחנו רואים את זה כחובה של שר הפנים, לא כמשהו שהוא יכול לעשות, אלא ממש ממש כחובתו. למה השר דרעי לא עושה את זה? האם לך יש איזושהי השערה? אני חושבת שנהיה נוח לשרים להאשים את בג"ץ, ולהאשים פה ולהאשים שם. זה בסמכותו. ללכת ולקבל את ההחלטות הקשות. בדיוק, בדיוק, וזה בסמכותו. ומה שנאמר לנו עד עכשיו, זה שהחוות דעת שהם קיבלו הן לא כל כך ברורות, ומה היועמ"ש יגיד, ומה בג"ץ יגיד, אבל בסופו של יום שר צריך לקבל, זה תפקיד חשוב. אורטל, תגידי, זה פוליטי? אנחנו היום ראינו גורמים בתנועה האסלאמית ככה מגיעים לבית המשפחה לברך את הרוצח המשוחרר. יכול להיות שהתקופה, האביב הזה, האביב העמים בין נתניהו לבין רם עומדת ברקע של העניין הזה, או שהרחקתי לכת? אז זהו, האמת היא שזאת אמירה שאני קיבלתי ממספר מקומות ביומיים האחרונים, ולא רציתי לא להאמין לזה. אבל היום כשראיתי את איברהים סרסור מרם הולך ומחבק את הרוצח של דוד שלי,
ואז בשיחה איתו משתמש במילים הכי יפות ואומר את הדברים הכי נכונים, ובסופו של יום מכסה על מעשה מאוד מאוד מכוער ועל תמיכה בטרור, אני נוטה להאמין שזה קשור אחד לשני. כן, הנה התמונה של איברהים סרסור מחבק את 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 הרוצח, את רושדי אבו מוך. האם זה ברקע אי מניעת האזרחות מאבו מוך? זה קשה לו להגיד עכשיו, אבל את אומרת שזה החשד שלך. אורטל, אנחנו נמשיך לעקוב גם יותר מ-35 שנה אחרי רצח משה תמם. הפרשה הזו ממשיכה לטלטל אותנו. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה. תודה רבה, דור. יוצאים להפסקה נוספת, חוזרים לסיכום אל בית הנשיא, מצפים לכניסת מרץ שמחליפה את המשותפת כדי לאפשר לה זמן התלבטות. מי יקבל את המנדט מידי נשיא המדינה? אולי נדע בסופו של יום, אולי רק מחר. כבר חוזרים. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. לכל טירון יש גרף הסתגלות שונה שאורך בין 4-6 חודשים. השלב הראשון זה שלב ההלם. החייל לא מבין איפה הוא נמצא ולאן הוא הגיע. השלב הבא זה שלב ההכחשה. החייל חושב שבכל רגע המציאות עלולה להשתנות והוא יחזור הביתה. השלב האחרון זה שלב הדיכאון, בו החייל חושב שהוא נמצא במצוקה, הוא מרגיש שאין לו... אני רוצה כבר! שוחררת. זה צהל פה. אין לי יחס בלי איתך. עיניים אליי, עיניים אליי. מטה, מסתכל עליי. בונה, פסיכית. המפקדת, סדרה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יאללה חברים, זה קורה. בהצלחה חבר'ה. טקס פרסי האקדמיה לטלוויזיה, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מי שם? דורי, דלת חכמה, לראות מי בדלת ולפתוח באפליקציה יישומון. לסיכום השעה, אמרתי גילת, ראינו את נתניהו תוקף את הפרקליטות, ניהלה מסע הצייד, ניסיון הפיכה, ואני רוצה לשאול אותך בקצרה על מה צפוי לנו מחר בימים הקרובים בעדותו של אילן ישוע. המשך, תיאורים, עוד מאותו דבר. כן, מאותה משפחה, עובדות, הקלטות, מסרונים, שכל אחד מהם מלווה באיזה סיפור מעניין, אמור להיות מעניין לפחות על פי כתב האישום ועל פי הראיות שנאספו מפי אילן ישוע. הוא עד חשוב, הוא עד מרכזי, נחזור על זה. ביום הראשון של העדות הוא סיפק את הסחורה. נראה בהמשך מה יקרה בחקירות הנגדיות. כנראה שנתניהו חלוק עליך בנקודה הזאת, כך לפחות שמענו בתדרוך. אם הוא היה מאושר מהעדות הזאת, לא היינו רואים את ההופעה האומללה שלו הערב. תודה רבה למוטי גילת. קרנמן ליבסקינד, עם עצם העניין, ימשיך להביא מהדרמה הפוליטית שמתפתחת לנגד עינינו. מי יתמנה להרכיב את הממשלה הבאה? אולי נדע בשעתיים הקרובות. קלמן. שלום דובי.